אלי דהן מצפת, חבר שלא שומר שבת, שלח לי סרטון שהוא צילם במיוחד עבורי בשבת. האם מותר בצאת השבת לצפות בסרטון? הכלל בהלכה אומר שאסור להנות ממעשה שבת. כלומר, אני לא נהנה ממעשה שנעשה בשבת, ויש כמובן דיון גם אם זה נעשה עבורי, נעשה לאחרים, אבל אם חלף הזמן במוצאי השבת שבו המלאכה יכולה הייתה להיעשות, יש מקום להקל בדבר, ואז אנחנו מגדירים את זה בכדי שיעשה. אם הוא עשה את זה לא רק בשבילך, אלא הוא עשה את זה לאחרים, או שהוא עשה לעצמו, שוב השיקול הוא שונה. כי ברגע שאדם עשה את זה למען אחרים, למען הרבה אנשים, למשל, אדם לצערי צילם אירוע חדשותי בשבת. הוא לא צילם את זה בשבילי, הוא צילם את זה כדי שכולם יראו. אז הדבר הזה נעשה עבור אחרים, היות שחלף פרק הזמן בצאת השבת שבו ניתן היה להסריט ולשלוח, אז אפשר יהיה בצאת השבת לראות את האירוע הזה. אבל אם כל הצילום היה מלכתחילה עבורי בלבד, וזה נעשה בשבת, ואני אדגיש גם דבר אחד נוסף, במזיד יש פה בעיה. כלומר, אם מדובר באדם שלא מודע לערך של שבת, לא יודע מה החשיבות של קדושת השבת, אני יכול להקל בדבר. אבל אם מדובר במישהו שיודע מהי שבת, שמבין שגם עבורי שבת זה מיוחד במינו, במקרה כזה זו בעיה, ולכן כדאי לחבר הזה לא לפגוע בו, אלא לומר לו, בוא נכבד גם אותי, ועשה לי טובה להסריט בצאת שבת. והודעות וואטסאפ, נניח אני סוגר טלפון בשבת, שומר שבת, אני פותח במוצאי שבת את הטלפון, מפוצץ הודעות וואטסאפ. אז תפתח לא מיד בצאת שבת, אלא קצת אחרי, כדי שבצאת השבת זה יהיה זמן שיכולים היו לשלוח אליך את ההודעה בצאת השבת. אוקיי.